המרפק חייב להיות מכוסה מצד הדין, ולדעת הרבה פוסקים, חובת הכיסוי הוא עד כף היד. כתוב בקונטרס אוהל ברכה, שיש להזכיר בזה עניין הידוע בכיסוי השרבולים כהלכה בכיסוי כל היד, אך יש להיזהר שלא להיכשל על ידי שרבולים רחבים או מתרוממים, שעל ידי זה מתגלה מקום ביד אשר צריך לחסותו. הוא מצוי מכשול זה על ידי שעושות חוט גומי סביב השרבול באמצעו, ובזה מרמה את עצמה, כי בזה מכוסה באמת רק עד מקום הגומי, ומשם ואילך על ידי כל תנועה עלול חלק זה להתגלות, ובקיצור יש לראות שהידיים תהיינה מכוסות כדינם בכל מצב, גם כשהיד מושטת כלפי מעלה, ושהשרבול לא ייפול כלפי מטה בגלל הרוחב שלו, ופשוט כשיוצאת לחוץ צריכה לדגדג בזה, אלא גם בתוך ביתה צריכה להקפיד, שכאשר עומדת במטבח לצורך רחיצת כלים או אפייה ומגביה את השרבולים, הרי צריכה להיזהר בגמר עבודתה לחזור ולחסות עד כף היד. ולדעת הרבה פוסקים, כי אילו למעלה מהמרפק אסור אף בשעת הדחת כלים, ולא לצאת לחדר המדרגות ולחצר בלי כיסוי כראוי, וכן אם דופקים בדלת עליה להקפיד לחסות לפני שפותחת את הדלת, וכן אם נמצאים בביתה אנשים זרים, עליה להקפיד לחסות לפני יציאתה מהמטבח, או אם הם צריכים להיכנס למטבח, עליה להקפיד לחסות. וצריך לדעת שגדר אנשים זרים הם גם גיסיה, חתניה, חמיה, וכן צריכה להיזהר אפילו בפני אחיה, וכמובן שרצוי להיזהר גם בפני בניה, שבזה מחזקת אותם בשמירת העיניים, בהתנהגות בקדושה, וכן צריכה להיזהר מגילוי בפני בעלה בזמנים מסוימים. עוד הביא בקונטרס אוהל ברכה, שראוי להזכיר עניין כיסוי הרגליים כדת, והנה בעזרת השם נזהרים, אך יש כמה פרטים שצריך להתחזק, שצריך להיזהר גם בעת ניקוי הבית ללכת בגרביים, הן בפני בעלה בזמנים מסוימים, והן בפני בניה שלא לקלקל שמירת עיניהם, וכל שכן להיזהר במשנה זהירות מלהכשיל גברים זרים, כגון לעבור ממקום למקום בבית בשעה שיש שם אנשים זרים, או מלגשת לפתיחת הדלת, ואין צריך לומר שאסור חס וחלילה לצאת לחדר מדרגות בלי גרביים, או לצאת לשפוך זבל וכדומה, והעושה כן משחקת באש חס וחלילה. ובשו"ת מנחת יצחק פסק שהרגליים דינם כשאר מקומות המכוסים, וחייבת ללבוש גרביים גם כשהיא לבד בבית. חייבות הנשים והבנות לגרוב גרביים כדי שהשוק מהברך ולמטה יהיה מכוסה, בנוסף למה שהחלק העליון מהברך ולמעלה מכוסה על ידי השמלה. ואין להתיר להן לגרוב גרבי ניילון שקופות שהבשר נראה דרכן, אלא צריכות לגרוב גרביים אטומות שאינן שקופות, ומעשה באחד מגדולי ישראל זכר צדיק לברכה, שהביאו לפניו גווני גרביים ואמרו לו את מספר הדמיאר שלהם,
והכניס הגאון ידיו לתוך הגרביים ואמר שעדיין נראה היד, ולכן הורה שאין די במספר הדינייר, אלא העיקר שיהיה אטום באופן שלא ייראה הרגל. וכן יש להיזהר מגרביים המושכות את העין בצורתן, כגון פרחוניות, מצוירות או בצבעים בולטים, וכן אין ללבוש גרביים המגיעות עד מתחת לברך, בלבד ברכוניות, אף אם החצאית ארוכה. מן הדין רשאיות הנשים והבנות לגרוב גרביים או גרביונים כפי רצונן, שאין הבדל בזה מבחינת ההלכה, אלא שיש עדיפות בגרביונים, שאין בהן חשש גילוי במקרים מסוימים, וכמובן מאליו. ועוד מובא בקונטרס אוהל ברכה, שיש להיזהר מאוד בעניין אורך השמלות כדת למטה מן הברך, שצריכה להיזהר בכך גם במצב ישיבה, שאז מתרומם הבגד, וכבר לפני שנים רבות יצאו כל גדולי הדור להזהיר להישמר בזה, ולא ללמוד מן המודות הגרועות, ונערכו אז אספות חיזוק לגברים ולנשים למניעת פרצת השמלות הקצרות. וזכורני שכאשר בשנת תשכ"ח התחילה בעיר הקודש עניין הפרצה הזאת, עלתה מחשבה בליבם של מזמיני האספה שצריך להזמין את הגאון הצדיק הרב רבי אליהו לופיאן זכר צדיק לברכה, שיועיל לבוא ולדרוש באספה. ונסו כמה אברכים אליו והתחילו להסביר לו מטרד בועם אליו, והאיש הצדיק היה אז בהפלגת זקנותו בתוקף חולשת גופו הטהור, וכבדה עליו שמיעת האוזן, והוצרח אחד מן האברכים לדבר ישר לתוך אוזנו במה מדובר. וברגע ששמע ותפס במה העניין מדובר, שזה בשמלות קצרות, יגיב מיד בתמימות ופשטות: אהה, אם כן, הרי זה יכול להביא לעריות. ואחד מגדולי התורה בדבריו לפני הגברים הגדיר פרצה זו כעוברת על דת, רחמנא ליצלן. ובקונטרס קדושת ישראל כתב שהלובשת שמלה קצרה או שרוול קצר, הרי זה בכלל ספק יהרג ואל יעבור. ולגבי אורך הבגד, כבר נפסק בשם גדולי ההוראה שאורך השמלה יהיה לפחות 10 סנטימטר למטה מסוף הברך, ונראה פשוט הוא אפילו כשהיא יושבת או בכל מצב אחר, כגון עלייה לאוטובוס, עלייה במדרגות. והמעריכה יותר מהחיוב, הרי זו משובחת. וכן היה המנהג בדורות הקודמים שכיסו את הרגל כולה בסמלה, או מעט פחות מזה. כתב בספר מלבושי כבוד, כיסוי הגוף בבגדים מטרתו שלא ייראה בשרה לעין זר, ואיסור גילויו הוא לא רק כאשר בשרה נראה להדיה ממש, אלא כל שנראה קצת הוא דרך פריצות. וחלוקים לבנים שעשויים מבד דק נחשבים כבשרה, נראה שנחשב כערווה באשישית, שאסור אף לקרוא קריאת שמה כנגדה. ומה נועלו אותן הלובשות בגדים וחלוקים קיציים בלא בגד נוסף מתחתיהן, שבעומדן כנגד האור או השמש הם שקופים, וחובה מן הדין ללבוש בגד נוסף מתחתיהם כפי הנצרך. וכן מצוי מכשול זה בחולצות לבנות שהן רובן ככולן שקופות, וחובה ללבוש בגד נוסף מתחתיהם. בבגדים בהירים או דקים מצוי מאוד שיהיו שקופים כנגד אור השמש, אפילו כשלובשים בגד נוסף מתחתיהם, ולכן ראוי לבודקם קודם לבישתן.
ולא חשודות חס וחלילה אותן הנשים לעבור על איסור זה במזיד, אלא שגגי בידן מחוסר התבוננות ומחוסר דרישה וחקירה אצל אחרים, איך נראה מלבושם לעין זר, אולם חסרון הידיעה אינו פותרם כלל, שהרי אמרו חז"ל שגיגת תלמוד עולה זדון, והיינו שחסרון ידיעה ולימוד אינו פותר את האדם, שכיוון שהיה לו ללמוד ולא למד, כשעובר על הדין נחשב לו כמזיד ולא כשוגג. והלכות צניעות המלבושים הם מהדברים הראשונים שחייבת כל אישה ללמדם הלכה למעשה, כדי שלא תהיה גרמה בנזיקין. ותיזהר אישה בזה גם כשאין איש בבית, דהיינו מדרך הצניעות ללכת בלבוש לא צנוע, אפילו כשרק קורות ביתה רואים זאת, שהרי מבואר במעשה קמחית, במסכת יומה, שזכתה שכל בניה שימשו בכהונה גדולה, בזכות שלא ראו קורות ביתה, אפילו קלעי שיער ראשה. ובירושלמי נאמר שאמרת חלוקה בכפל זהירות צריכה, כשיש בנים גדולים בבית, שדבר זה מפריע לטהרת מחשבתם, ושנים מרובות יפריע להם לעלייה בתורה ויראת שמיים. וכבר התלוננו כמה בחורים יראי השם לתת להם עצה, אחר שאימותיהם לא נזהרות בלבושי צניעות כראוי בתוך הבית, ומתביישים להוכיחם על כך, והדבר מפריע להם מאוד בעבודת השם. לכן נראה כל איש אשר יראת השם בלבבו, לעורר את ביתו ואת בנותיו, שתזהרנה מאוד שבגדיהן לא יהיו שקופים, ואם יאמר דבריו בנחת ובשפה ברורה ונעימה, בוודאי שיפעל אצלן שתשננה את דרכן בנפש חפצה, ואף תודנה לו שהצילן מנחת. קטנות צריכים לחונכן שלא ילבשו בגדים שקופים, וגם קודם הגיען לחינוך צריך להרגילן שלא ללך בבגדים שקופים, שההרגל נעשה טבע להתנהג בזה כראוי גם כשתהיינה גדולות. והאירוני שאפשר, יש בזה חיוב מדינה, שכיוון שאסור שיראה גופה מגיל 3, כמבואר במשנה ברורה, או לחולקים וסוברים מגיל 6, אם נותן לה ללבוש בגדים שקופים, זה חשוב, כאילו שהוא כמפתמים לה איסורה בידיים. אופן בדיקת בגד שקוף, כתוב בספר משבצות זהב לבושה, שאין די בבדיקתם כשהוא על הקולב או בתוך הבית, שאז ייראה אטום, אלא יש לבדוק אותו כשהיא לובשת עליה, ודווקא מול אור השמש. וכשמתקנים בגד שקוף על ידי בטנה, יש להיזהר שהבטנה תכסה את כל המקומות שבגוף הצריכים כיסוי. וכן ראוי להזכיר להיזהר מפרצת הגרביים השקופים, שנפסק במשנה ברורה, שלדין כיסוי ערווה, היינו מקום באישה שטעון כיסוי, הרי אם הכיסוי הוא שקוף, לא נקרא כיסוי, והרי זה כלא מכוסה. ואסור לגברים לומר לנגד מקום כזה דברי תורה וקדושה, והאישה עושה כן, לא שומרת דין הצניעות, והיא מחשלת את בעלה ובני ביתה באמירת דברי תורה וקדושה שלא כהלכה. ולכן יש להיזהר מאוד מלבישת חולצות שקופות כשהיד נראית מתוכן. וכן צריך להיזהר מאוד שלא יראו דרך החולצה את סוגי הבגדים אשר אין ראוי שיראו מבחוץ. מובא בספר מצוות הנשים, אסור לנשים ובנות ללבוש בגדים אדוקים שמבליטים את צורת אברי הגוף, ובמיוחד אברי הגוף שהצניעות יפה להם. וכתב בספר מלבושי כבוד שבגדי שריג
טבעם להיצמד לגוף, וכן יש לעורר שבבגדי שריג בשרה נראה מבעד לנקבים, וכתוב שם שבא טריקו דק ונצמוף שלי, ובקונטרס בגדים אדוקים, בגדים הצמודים לגוף, איסור לבישתם ברור ופשוט לכל בר דעת, והוא המכשול החמור ביותר בבגדים, ואין להאריך במפורסמות, כיוון שעל ידי זה מתבלטים איבריה, ועוד יותר מפורש בתשובות הרדב"ז שמפרש את הגמרא אחורי הרי ולא אחורי אישה, שההולך אחרי אישה רואה ומבחין בהילוכה ובתנועת איבריה, והדבר ברור שיבוא לידי עירור, ואפילו היא מכוסה מכף רגל ועד ראש, ואין נראה בה דבר שיסתכל האדם בה. ומשום כך מצוי מכשול במעברים צרים שהולכות שם שתי נשים המשוחחות ביחד, שבזה תופסות את המעבר, ונמנע מהגבר לעוקפם במרוצה כפי הדין, ונצחק